וישראל ממשיכה להרשים את העולם, אבל דוח ה-OECD גם מזהיר מפני עוני. שלום לפרשן הכלכלי יניב חברון. שלום וברכה. בוא תעשה לנו סדר בדוח הזה. טוב, קודם כל, כרגיל אפשר להגיד, ה-OECD ממשיך לשבח את כלכלת ישראל שממשיכה לצמוח בקצב, אגב, הרבה יותר גבוה מה-OECD. הוא ממשיך לשבח את הירידה באבטלה במדינת ישראל, וכמובן, הכי חשוב שזה, הכי בולט, הירידה בחוב ביחס למדינות ה-OECD, ששם החוב בעצם טיפס בעקבות המשבר, וקשה לו מאוד לרדת. ישראל נמצאת במצב מצוין כלכלית. מה הוא מזהיר? והוא מזהיר מזה הרבה מאוד זמן. עכשיו זה הזמן לעשות השקעות. יש כסף, יש חיסכון גבוה, יש אבטלה מאוד נמוכה, אבל רואים שיש בעיה בהשקעות, רואים שיש בעיה בתשתיות. תחבורה בישראל נמצאת במצב לא טוב ביחס למדינות ה-OECD, ולא טוב זה מילים עדינות. אנחנו מדברים על מצב הפקקים הכי גדול ב-OECD, ופי שתיים מזאת שנמצאת בשנייה. לא היינו צריכים את ה-OECD, מספיק להיכנס לאוטו בבוקר. אבל היום אנחנו יודעים להגיד את זה שהמצב הזה הוא גרוע. עכשיו צריך להבין. פקקים בסופו של דבר זה משהו שמוריד גם מפריון עבודה, קשה להגיע, צריך לגור בסופו של דבר יחסית קרוב, זה אומר שאנשים קשה להם לגור רחוק מהמרכז. כן, אבל זה גם מראה שהרבה אנשים יכולים להרשות לעצמם רכב פרטי. לא, אבל זה מראה עוד דבר, זה מראה שבעשור האחרון אנחנו השקענו ביחס לתוצר, ביחס לתקציב, הרבה יותר כסף בתשתיות של כבישים ורכבות, מאשר כל מדינות ה-OECD, ללא יוצא מן הכלל. זה בגלל שהיינו בפיגור הרבה מאוד זמן, ובפיגור הזה יש אשמה אחת מאוד מאוד ברורה, והיא ההסתדרות. ההסתדרות שחולשת על כל ענפי התחבורה הציבורית, השרידים שאנחנו עדיין סוחבים בקושי מ-19 שנות כהונת מפאי שחונקות אותנו, זו הסיבה לכך שהתשתיות בישראל עדיין ממשיכות לפגר. ועד שהבעיה הזו לא תיפטר, אנחנו ממשיכים לפגר בהרבה מאוד תחומים, והתחבורה הוא החמור שבו. אבל אי אפשר להתעלם מהעובדה שהיו השקעות אדירות של עשרות על גבי עשרות מיליארדים של שקלים בכבישים, במסילות ברזל, ואיפה שאתה נוסע בארץ אתה רואה כבישים או בונים או מרחיבים, מסילות ברזל. חשוב לציין משהו על הדבר הזה. דוח ה-OECD לא גורע ממה שעושה ממשלה. חשב לציין, בדרך כלל דוח ה-OECD בסופו של דבר מתייחס למשהו שנצבר לאורך שנים. לצורך העניין, דוח ה-OECD, אחד הדברים שהוא אומר, שהבנייה פה היא עדיין, זה לא אומר שהממשלה פה לא בנתה יותר, אבל עדיין יש בעיות עם זה. הדוח גם מדבר על העוני וגם על מחירי הנדל"ן. בוא נסתכל על החינוך. אחד הדברים שהדוח מבקר בסופו של דבר במדינת ישראל, זה על רמת החינוך במדינת ישראל, שהיא עדיין נמוכה יחסית, היא עדיין פחות טובה ממדינות ה-OECD. זה לא אומר שלא היה פה שיפור בחינוך בשנים האחרונות, פשוט צריך לשפר יותר. אבל אחד הדברים הכי חשובים שהדוח מדבר עליהם, זה כמובן האוכלוסייה הערבית והאוכלוסייה החרדית. סדר גודל של האוכלוסייה הזאת הגיע ל-50% מסדר גודל של כל האוכלוסייה במדינת ישראל עד שנת 2060. זה משהו שהוא ידוע, נורמי עליו כל הזמן בישראל. קשקוש. מה שכן, קשקוש, אבל לשם זה יגיע. בסדר, פרופסור דן מלווין מדבר על זה כבר שנים. קשקוש, אבל לשם זה יגיע. עכשיו, בסופו של דבר, האוכלוסייה הזאת, איך שלא תסתכל על זה, זאת אוכלוסייה שהיא ענייה. אנחנו מדברים על 45% מהאוכלוסייה הזאת שהיא ענייה, חרדים, 46%, וזאת אוכלוסייה שעליה אתה אמור לבנות בגדול את כוח העבודה שלך בעוד 10-20 שנה. טוב, אבל בואו נסיים בנימה. כן, נסיים את זה בנימה אופטימית, שיש לנו כלכלה נפלאה, וגם העוני הוא לא עוני. והשד הדמוגרפי מזמן התפוצץ, האישה היהודייה בארץ ישראל עברה את האישה הערבייה בפריון, okay. 3.22 לעומת 3.17, okay. נקודה. אז יש לנו כלכלה נפלאה. כל ההבל הדמוגרפי אפשר לגבור אותו יחד עם עוד הבלים של השמאל. וזה גם יש שפוצץ את הבועה של העוני. יניב חברון, תודה רבה לך.